בוקר טוב לכולם ממרכז הרצל שבהרצל בירושלים, ובוקר טוב לנחום אבניאל. בוקר טוב, מה העניינים? תאגיד השידור הציבורי. אז אנחנו היום כמה ימים לפני כ' בתמוז, שזה יום האזכרה הממלכתי לבנימין זאב הרצל, התקיים כאן יום שידורים מרתק עם המון המון נושאים, ויש גם הפתעה, איתכם ביחד, תאגיד השידור, הכנו סרטון על דברים חדשים שאני חושב שעוד לא ידעו על הרצל. בואו נתחיל לנו כמה מילים. אז כן, אנחנו בכאן 11 עובדים במרץ, עדיין, הסרטון הזה עדיין נמצא בסטודיו, אבל אנחנו עובדים במרץ על סרטון בנושא, האם מדינת היהודים הייתה יכולה לקום במרוקו? במרוקו? כן, הייתה מחשבה כזאת, כן. הייתה מחשבה כזאת, והרצל גם בחן אותה, ואנחנו בסרטון מראים את כל השלבים. אני חושב שמה שמדהים בכל התהליך שעברנו ביחד, זה שגילינו עוד המון נושאים ככה תוך כדי, כמו למשל הקשר שלא יודעים של הרצל עם יהדות צפון אפריקה. נכון, גם אני בתוך התחקיר שכתבתי, התפלאתי מאוד לגלות שהיה קשר ממש חם בין הרצל לבין יהודי צפון אפריקה, היו מכתבים, הוא הזמין אותם להשתתף בקונגרסים הציוניים, והנושא הזה של ציונות והרצל, ביהדות צפון אפריקה, נושא שפחות שומעים עליו, וגם הוא בא לידי ביטוי בסרטון שלנו. טוב, תקשיב, מה שנשאר זה רק לחכות לסרטון הזה. אנחנו מחכים לסרטון, מחכים לראות את כולכם, בכף בתמוז, איתנו ביום השידורים המיוחד, מרכז הרצל, נחום, כאן 11, תודה רבה וניפגש. ניפגש, בהצלחה. להתראות לכולם, יום ראשון, כף בתמוז.